בוא נלך להעיר את אמא ואבא. אמא, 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 אמא מתוקה. בבוקר. בוקר. אמא, לא הבנת אותי. טוב, בוקר, אז אני אלך להעיר את הילדים. טוב, תראי את התינוק. אוקיי. נוגי, דודו, בוקר טוב. בוקר טוב, אמא. בוקר טוב, אמא. בוקר טוב, מתוקים. עכשיו בואו לאכול. אני אלך לקרוא לאחות ואעיר את התינוק. טוב, אמא. טוב. תמר, לכי תשבי איתם לאכול. טוב. אין כלום במקרר. טוב, תאכלו בינתיים פירות. אבל אמא, אני רעבה. אני אלך לקנות. אני לא מאמינה שהביאו לנו כזה בית מלון. אני אלך לקנות. בוקר טוב, קאי. קאי, בוקר טוב. בוקר טוב. למה את עצובה? אין אוכל בבית. מה? אין אוכל בבית? טוב, אני הולכת לקניות. בינתיים אני אפזר פה את המים. לא אשים במקרר, במקפיא, את המים. ואת החלב. אני הולכת לקנות. טוב, טוב, טוב. בוקר טוב. תמר, תעלי להביא אותו. אני הולכת. ביי. ביי, אמא. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. הגעתי פה למסעדה של אורגזים באוכל. כן. רק פיצות. פיצות זה מאוד ים במגע. אוקיי. שלום מלצר. כן, את רוצה להזמין משהו? פיצה. אוקיי. אני הולך להגיד לו טבח. טבח, תגיד לעוזר שיכין פיצה. אין בעיה. כבר, מגיע. טוב, אני ארד ואכין לך פיצה. טוב. טוב, פיצה. טבח? כן. פיצה. מוכנה כבר בתנור?
פיצה, מגשים. לא מגש אחד. הוא ביקש 3 מגשים. 4, סליחה. 3 או 4? 3. מגש ראשון, אני הולך להביא את פיצה מהמקפיא. אם יש. וואי, יש פה, לא שמתי לב. עגבניה. תשים עגבניה. שמתי. מגש ראשון מוכן. שני מוכן. שלישי תוסיף לו גם עגבניה. תוסיף לו פלפל. לאחות, הוא ביקש אחד עם פלפל. ושלישי. טוב, אני אלך להביא את זה לעוזר. אני אקרא ברמקול. עוזר, שומע? כן, מה אתה צריך? תבוא לכאן. זה של הטבח, כן. טוב. באתי, כן, מה אתה צריך? פיצה זה לוקח להכין הרבה מה. כן, אני יודעת. הזמן 3, נכון? כן, הזמנתי 3. תודה רבה. הרבה הזמן, תוכלו לבוא לפה שוב מתי שתרצי. רק לשלום? כן, תחזק לי את הטלפון. תודה. ביי. טוק. מי רעב? אנחנו! אני הבאתי את כל הדברים האלה ולנקות. כשאני זורק אותם לפח, אז אני אולי גם יביא עוד. כן, בסדר, אין בעיה. אני רק אנקה פה. וגם את זה לא צריך. לא צריך את זה, אז גם את זה נשים פה. אוקיי. זה לך. זה לך? לא, זה לך. את זה אני אחר כך אזרוק. זה לך וזה לך. פלפל חריף כמו שאני אוהבת. זה חריף, אבל טעים, אני הולך לשתות מים. נרגע, כי זה לא חריף. ממש בטירוף. טוב, אני אזרוק את זה. טק. יופי. יסדר. טוב, בגלל שעכשיו הזמן שלנו נגמר וצריך לארוז. למה אורזים עכשיו? עוברים לבית מלון חדש. טוב, אבל איפה הוא? באילת? יש! טוב, אז בואו נארוז. כן, אין לנו כלום לארוז חוץ מהתיק שלך והמים. כן, נכון, אני יודעת. אבל אני ארוז לך.
תביא לי אותו. טוב. טיק. טיק. טוב, בואו נצא. שלום, אנחנו רוצים לשלם פה. אתה גיא והאמא לורן? כן, הזמנו כרטיסים. אין בעיה. זה התינוק שלכם? כן. אפשר לדעת איך קוראים לו? קוראים לו אריאל. זה מתוק. טוב, תשלמו. רק אני אחפש את הכרטיס אשראי. הנה. טיק טיק. תודה רבה לכם. איזה חדר אתם רוצים? 1, 2, 3. נסתפק ב3. תודה רבה. בבקשה. אתם יכולים בקומה 0 יש לאכול. אני אלך לראות את המקום. הופה, חנות, איזה יפה. אני רואה שכבר קנו פה דברים. בית מלון רגיל. אוקיי. סבבה. קומה 3, נכון? כן. תודה. קומה 3. נראה שכבר מתחילים לארוז. אורזים, אני אגיד למישהו. אורזים, מאמי. אוקיי. בוא. בואו נצא. חבר'ה, זה שלנו. כן, אנחנו יודעים. אתם יכולים להיכנס לכאן. אנחנו נלך. טוב, זה נראה בית דווקא די יפה. רגע, אני אנעל את הדלת. מתקלחת ראשונה, מתקלח שני. טוב, אז אני אתקלח שלישית. התינוק אחריכם. טוב. אני הולכת לארגן לנו כאן. שלושתכם, אם אתם תיכנסו במיטה, תצטרכו לישון ביחד עם התינוק. זה חדר קטן. אני אולי אבקש ממנה אחר כך להחליף חדר. טוב. לא, נראה לי שנכנס שם אחד. תנסו אתם. אין, שלום. נכנס שם 2. ובואו ננסה שלושתנו במיטה אחת. מקסימום אני אחזיק את התינוק בלילה. אי אפשר, אנחנו צריכים להחליף חדר. טוב, אנחנו נגיד שתינוק. לא לבכות. ככה. לא להרים אותו, הוא כבד, לא להרים אותו. טוב. בואו נבקש ממנו חדר אחר. טוב, אני יודעת. כאילו לא צריך לבקש. מפתח זה מפתח לכל החדרים. אני רק מקווה שלא יהיה שם אף אחד. בואו ננסה חדר 2. נחכה שיצאו. ההורים החדשים הגיעו, קדימה לארוז. טוב. ביי לכם. ביי.
טוב, בואו ניכנס. וואו, איזה מגניב כזה. אוי, קודם לא שמתי לב שהם הלכו, אני מצטערת, אני רק אבדוק עם הילדה. הולכים? כן, הולכים. טוב, לוקחים את הדברים שלנו. כן, לוקחים את הדברים שלנו. ביי. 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 נראה לי שכולנו ניכנס פה. צריך לנסות. אנחנו נתפס מיטה. אני וגוג ביחד. הבעיה אנחנו הפעם למעלה. טוב. אז מובן שאפשר. התינוק ישן איתי? אנחנו עייפים, אנחנו עולים לישון. טוב. הוא צריך לישון? טוב, גם אנחנו נכנסים פה. אם יש ימים, אז להיות בשקט. כן. לא, יש פה מיטה לתינוק, הוא לא צריך לישון איתה. אני אקח אותו. כאן אני אשים את המפתח. תיק. טוב, מתוקים, הגיע הלילה, יאללה, לישון, אני אלך לישון. לילה טוב, לילה טוב. חלק 3.